ערב טוב, ערב טוב לכולם, אנחנו קמנו לרדיו גלי ישראל ב-106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM כאן בגבעת זאב ברדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל. איתנו היום מיכאל אנקרמן, מה שלומך מיכאל? זהו, חודש ניסן, מוכן? מרגיש? ברכת כבר בקעת האילנות? עוד לא? יאללה יאללה, צריך להתחיל להזדרז, יש מצוות מיוחדות לחודש ניסן, חודש גאולה. כאן אבי ברמן איתכם באולפן בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת, פרשת ויקרא, ספר חדש, ואנחנו נהיה פה עם מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו רב הראש לעיר צפת כמו תמיד, ובואו נתחיל עם זה שאנחנו נגיד ערב טוב למורנו ורבנו הרב שמואל. שלום כבוד הרב. שלום שלום. האור של חודש ניתן כבר על פניו של הרב. חביבי תשמע, אני מהבוקר קם עם כזה אור, עם כזאת שמחה, עם כזה ביטחון. אתה יודע כמה זמן אני מחכה לחודש ניסן הזה? לפחות 11 חודש. לפחות 11 חודש. אני כל, אתה יודע, יש לי התרגשות בחודש אדר לקראת חודש ניסן. כל חודש אדר, אני מחכה לרגע. נו כבר, מתי? נגיד יעלה ויבוא, מתי ברכת אילנות, מתי נתחיל להגיד את קורבנות הנשיאים. איזה אור, איזה אור. אתה יודע, זה חודש ניסן, זה חודש גאולה. בהרבה מובנים. בטח. אנשים חושבים, גאולה של פעם, זה גאולה של היום. יש מצווה זכר ליציאת מצרים, רב. נכון. במשמעות של, אתה חייב אדם לראות את עצמו. כאילו הוא יצא. כאילו הוא יצא, זאת אומרת... לא הוא יצא. כאילו הוא יצא. מתי? אתה בחיים שלך, אתה חלק מיציאת מצרים. נכון. עלית לארץ, אדוני? אני עליתי לארץ, זכיתי ברוך השם. יצאת ממצרים? ממצרים אחרת, כן? ממקום שלנו? מניו יורק. ניו יורק. עלית לארץ ישראל? עליתי ברוך השם. גרת בשומרון? גרתי בשומרון ברוך השם. למדת תורה בארץ ישראל? למדתי תורה בארץ ישראל. יש לך ילדים בארץ ישראל? ילדים בארץ ישראל. יש לך אישה בארץ ישראל? אישה מדהימה בארץ ישראל. אתה עוסק בבניין הארץ? עוסק בבניין הארץ. אז אתה גאולה חביבי. נו, אז מה זה יצא? יוצא. יוצא, ברור שיוצא. לא, שמע. מה זה כאילו יצא ממצרים? לא, אני אסביר. ואני אסביר. סליחה, אני תן לי כמה דקות, אני אסביר את הכל. יאללה. ניסן זה גאולת העבר, גאולת ההווה וגאולת העתיד. אוקיי. ניסן יגלו, ניסן עתידים יגאל, זה העתיד. אמת. ואתה חי את החיים שלך ביציאת מצרים? אתה. כל דקה, כן? ואתה גם חוגג את מה שיצאו אבותינו מיציאת מצרים. נכון. ברור? זהו. זה כל הסיפור. נו. עבר, זה כמו התנך. אנשים חושבים תנך, זה סיפור היסטוריה. מה היה? זה מסר לעתיד. ברור. התנך הוא... מספר את העבר, את העתיד, וכמובן את ההווה. כל התנך הוא ספר העתיד. אז למה לא כתוב, חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יוצא ממצרים? הפסוקים שנכון, אתה צודק, אבל המצוות של ליל הסדר, הן אומרות לך, אתה יוצא, שב עכשיו כמו בן חורים. אתה עכשיו תשב כמו בן חורים, לא תספר שישבת כמו בן חורים. אתה עכשיו תאכל מצה, אתה עכשיו תאכל מרור. אתה עכשיו תנהג כמו בן חורים. שבהסבה. בהווה. אתה בהווה עכשיו חווה את יציאת מצרים. זה פסח. אתה חי את זה. זה גם יצא, גם יוצא וגם יצא. אז הרב בעצם אומר שליל הסדר זה יום שצריך להסתכל על כלל מה שאנחנו עושים בחיים שלנו. Mm-hmm. ברור. ואיזה דברים אנחנו עושים שהם בעצם מביאים לידי הגאולה. ברור. ואיזה וגם... גאולות פרטיות היו לנו כבודדים, כמשפחות, כשכונות, כקהילות, כעם, כמדינה. תרשה לי להזכיר משהו שכבר הזכרתי פעם, אבל אני כל כך מתלהב וזה, אני מספר אותו עוד פעם. אוקיי. אתה מרשה לי זה משהו? אני רואה את ההתלהבות בעיניים של הרב, איך אני אגיד הרב לא? נכון. יש שיחה של הרב מחבד, בתף שינון א'. אוקיי. למה נון א'? קל לזכור. הוא אמר, תמיד נון א' זה הראינו נפלאות. נכון. תראו את הנפלאות. ואז בשיחת, בכפבב ניסן, הוא כותב לאנשים, אומר לאנשים שהיו אצלו, שזה ניסן, כן? אבל אחרי פסח, הוא אומר, תדעו לכם, זה קורה עכשיו. הוא לא מה עכשיו? מצאת מצרים את הלפני 3,300 שנה. הם לא שאלו, כאילו, אבל השאלה מתבקשת.
אומר, לא, עכשיו יהודים יוצאים מרוסיה. זה יציאת מצרים. מה הבדל, הוא אומר. עכשיו מקים את סדאם חוסיין. זה בדיוק למקם מצרים בבחוריהם. אז מה, אנחנו צריכים לקלוט את המבט של הצדיקים העליונים האלה, נכון? אז אתה רואה מה קורה עכשיו. אתה יודע רב אבי, אני, אתה לא יודע למה כל כך מתלהב. ספר לך, לך. אני גר בצפת. כן, זה חידוש לחלק מהמאזינים בטח, אבל כן. לא, אבל ההמשך זה יהיה החידוש. אוקיי. בדרך כל בוקר, מהבית שלי לאבואב, כן, לתפילת ותיקין. לתפילת ותיקין בדרך כלל. אני עובר דרך מקום שנעשה בו נס. אני יודע על מה רב נדבר. מה? תגיד לי, נראה מה אתה... מה שהיה המסגד. לא, זה ודאי. משהו יותר גדול. אוקיי. אתמול נפטר בצפת, אחד מזקני צפת, יהודי חכם, פיקח, צלול. קראו לו רפאל חמוס. אתה לא מכיר. לא משנה. אחד מוותיקי צפת. הוא סיפר. שבתור ילד הוא ראה את הסיפור, את מה שיספר לך עכשיו, הוא ראה. זה סיפור ש... מה שנקרא זקני צפת אוכרים. אוקיי. סיפור ש... אתה לא תגיד איזה סיפור של אנשים, זה סיפור שאנשים ראו. בדרך... סיפור שקרה בניסן? ניסן. ברור ניסן. אוקיי, רק רוצה לוודא. זה סיפור מדהים, מדהים. אם לא אנשים היו מספרים את זה, אני שמעתי את זה ממנו, שמעתי את זה גם מאחרים, זה לא היה אומן כי יסופר. בזי ניסן, שנת תשח, הבריטים עזבו את צפת. אוקיי. שזה בעצמו גאולה. בטח. אבל מה שקרה, הם אומרים ליהודים, תקשיבו, אתם פה בקושי 10% מהערבים. אתם לא יודעים להילחם. אין לכם נשק. להם יש נשק. העמדות הטובות מסרנו להם. כלי הנשק נמצאים אצלהם. אין לכם סיכוי. אין לכם סיכוי שעה לעמוד מולם. נכון. שעה, אין לכם סיכוי. אומרים לו, זה, אנחנו, תודה רבה, סו לבריטניה, אנחנו נסתדר. ככה בזה. קיצור, הבריטים עוזבים, זי ניסן. הערבים מתחילים בהתקפה בהתקפה, מפוצצים בתים. מנסים להיכנס לרוב, ולא מצליחים. היהודים... איך הם לא מצליחים? כל הכוח בידיים שלהם. לא, לא כל הכוח. הקדוש ברוך הוא לא היה איתם. או. אז זה לא עובד. אז מתקשר לנס, נכון? אבל זה לא שכאילו ירדה אש מן השמיים. קדוש מתן חוכמה בידי יהודי אחד, המציאו את הדודקה. מה זה? עשו בבית, יצרו את אותה מרגמה. עושה המון רעש. בקיצור, תקשיב. הערבים, בדיוק במסלול שלי, שאני הולך כל בוקר, חפרו מנהרה, מנהרה, שמעת, כמו החיזבאללה, כמו החמאס, זה לא חדש, גם אז עשו. חפרו מנהרה, מהרובע הערבי, לכיוון הרובע היהודי. הם חפרו אותה לכיוון מבנה גדול, נקרא בית אשתם, והביאו שם הרבה חומר נפץ, לפוצץ את הבית הזה על יושביו, יהיה מאומה גדולה בתוך הרובע, משם הם פורצים 20 מטר לכל בתי הכנסת. כלום. זה היה התוכנית. עד כאן פרק א'. אוקיי. פרק ב', זה כבר מתחיל לסדר, וזה, כן. היהודים מתחילים לראות עם הדודקה. הדודקה, אחי היקר, שמע, זה לא יותר מאשר M16 בערך. זה הגובה שלה. זה לא, תגיד, זה תותח רוביצר כזה. רואים אותו בכיכר הדודקה בישראל. כן, לא, אתה אומר, וואה, דודקה, אטום, זה. יש אותו גם בכיכר העיר שם בצפת. בדיוק, אותו דבר. אותו גודל. אותו דבר. בקיצור, דוד כיורה, מרגמות, זה אפילו לא פתותח, זה מרגמה. ואז, אתה מספר את זה, אפשר לבכות. הקדוש ברוך הוא, ברוב חסדיו, מוריד גשמי ברכה, בניסן. הגשמים האלה עושים שני דברים. דבר ראשון, ממלאים את המנהרה. לא, ממלאים את המנהרה, מאלה. ממוטטים אותה על הרשעים. אתה יודע שזה פסוק. בור קרה
ויחפרהו, ויפול בשחת יפעל. פשוטו, נכון? בור קרה, ויחפרהו, אבל זה לא מספיק, מה תגיד, יסתום את הבור? לא. נכנסים אותו בתוך הבור, וסוגרים את זה עליו. ראינו אותי גם בעזה כמה פעמים. גם בוודאי, בעזה כמה פעמים. אבל זה קרה בניסן. הם אמרו, מה זה, משמיים נלחמים בנו? הם באמת אמרו את זה? אני חושב שכן. לא יודע, מה... אני שבתי פעם עם שכם ערבים. אם היו שמים לב, נכון? אז הם ברחו, מה אתה רוצה, למה הם ברחו? אבל למה עד היום זה? מה זה? למה תקפו את דוד שטרן, את הגיבור והצדיק בחווארה? ראיתי את הסרט הזה הבוקר? מדהים. ראיתי את זה כבר אתמול בלילה, התרגשתי אדמעות. אני הבוקר, אתה התרגשת אדמעות, אני התרגשתי אחרי אדמעות. זה היה... שלחתי לעזר טובי, אמרת לו תודה רבה, ראש חודש טוב, שמחת אותי. פתחת לנו שערי ברכה. מדהים. זה דמעות ש... קיבלתי את זה ב-40 קבוצות כבר. כן? מדהים, זה רף. מה זה, כל המשרד מתרגש. בטח, ודאי שהוא מתרגש. בקיצור... אבל איזה קבלת פנים עשו לו בהתאמר. כן, בטח. כל יישובי גבר. נחזור את השח? כן. לא, אבל זה קשור, כי למה העליתי את זה? למה המחבל היום מנסה לרצוח את דוד שטרן? כי הוא לא נכנס... ומצליח להרוג את הלל ויגל. או בגלל שהוא רשע. הוא יודע מה השם עושה. הוא לא רואה שהקדוש ברוך הוא לא רוצה? הוא רואה, והוא רוצה... זה כמו מגדל בבל כזה, נלחם בקדוש ברוך הוא. פשוט מגדל בבל זה היסטוריה רק? מה עם טבעים? מה זה? מה עם טבעים? אין להם שכן. זה כתוב, שאתה רואה בית של רשע כזה, אתה אומר, בית גאים מסך השם. למה גאים? אבל איך אני יודע איזה בית של מחבל ואיזה לא? כולם. כולם מחבלים ערב? לא, לא כל הערבים מחבלים. אבל חזקה, נגיד, על תושבי חווארה שהם מחבלים. כל ה-6,000 תושבים של חווארה? לא, חזקה אמרתי. מי שיבוא, יוצאים מחזקתו, יוצאים מחזקתו. חזקתם? ראים? מזה שהם לא עצרו בלבד, אתה מחבל. לא עצרו, חוגגים, זה, מחפים עליו. זה כמו שאתה מראה נידחת, מה, כולם רשאים? לא, אבל אם יש עיר שלמה, סדום, כולם רשאים? לא. אנחנו רוצים להאמין שיש שם אנשים טובים שפשוט מפחדים על הגב שלהם, אם חלילה, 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 הם יראו קצת עזרה לעם היהודי, בפומבי. לא, אתה רוצה לתת סניגוריה על ערבי חווארה? בסדר. לא, על בריאותיו של הקדוש ברוך הוא. טוב, בסדר. לא, לא, לא התכוונתי לדקירה, סתם, שאל. לחזור לתשח, בוא, יותר פשוט. נס, נס. אז מה קרה אחר כך? הרי ערביי צפת בורחים בראש חודש אייר. עד אז הם מנסים בכל כוח. הם מנסים לפוצץ בתים, לכנס את הכנסייה, אז כל מיני דברים, לא אחזך כל הסיפור. מה שחשוב, הם נכנס להם פחד בלב, שהגשם הזה כי זה אטום. אני אספר לך משהו. דיברתי עם מאיר מבר, זה שהמפקד העיר בתשח. הוא אומר לי, לא יכול להיות הסיפור של האטום. אני אומר לו, למה לא יכול להיות? הוא אומר לי, כמה הסיבות יש לי? הוא אומר לי, אני כל יום מאז שזה קרה, אני חושב על זה. זה כזה נס גדול. הוא אומר, תקשיב, זה לא ישבו פה טיפשים בצפת. ישבו פה עורכי דין, רופאים, מהנדסים, כל מיני חכמים. הערבים. הערבים אחר, כן. לא, כן. בעצם יודעים, האטום היה במלחמת העולם השנייה. ראו את הפטריה. שום פטריה לא הייתה. כולה גשם. אבל זה לא משנה. נכנס להם פחד בלב. כל הקליפות עזבו את העיר. השאירו את המסגד ריק. אני רואה אותו כל יום. זה המסגד שהזכרת. השאירו את החנויות ריק. ברחו, את הבתים ברחו, הכל ברחו. 600 אלף יהוד ערבים ברחו באותו חודש. נכון. באותו... בכל הארץ. זהו. אז ברחו מצפת... בחו מיפו. בחו מיפו. משך מוניס. משך מוניס? איפה זה שך מוניס? רמת אביב. ברוך השם, טוב שברחו. עכשיו יש יישוב יהודי לתפארת שם. תפארת, יש שם אוניברסיטה וזה. כן. ברחו מאיפה עוד? חיפה. ארנוף. שך יסין, נכון. דיר יסין. נכון. אבל חיפה, אחי. חיפה זה הסיפור. בחודש ניסן, ניסן, אתם יודעים, ניסן נגאלו גם בניסן פה.
היו 75 אלף ערבים בחיפה, כמספר היהודים בערך. ראש העיר היה יהודי, ובהתחלה ברחו הפועלים. פועלים שעבדו בבתי הזיקוק. פועלים שבאו מחורן, חורנים מסוריה. בכלל הם ברחו. אחר כך היו הרבה נוצרים. נוצרים, מה, זה לא סכסוך שלנו. השאירו את הבתים שלהם, הווילות היפות, והלכו ללבנון, שם זה יותר מסודר. עד יעבור זעם. אחרי זה, אנשים וילדים אמרו, בוא נוציא אותם, למה שיפגעו? רחמנות, נכון? אחרי זה, הקצינים אמרו, אנחנו ניסע לדמשק לבדוק נשק טוב. אחלה תירוץ. אחלה תירוץ. חלק הוא ניסע לבירות, נראה אולי נביא תותחים. קיצור, כל הקצינים של... דוד דוידקה. כל הקצינים של הזה של חיפה ברחו ל... לא, לא ברחו, סליחה, מחילת כתר. הלכו לבדוק כל מיני זה, ושכחו לדרך חזרה. ואז כולם ברחו. קצת נשארו, זה כל הצורות שיש לנו היום. אחי, ניסן, כך גם היה בקטמון. כך היה פה. באקו. באקו. אתה מכיר את ליפתה? מכיר את ליפתה. בדרך לפה עברנו דרך ליפתה, נכון? אמת. זה היה... יש לנו תוכנית ליבה שם, אהב. כן, זה מצוין. אבל עוד לא הגיע לשם. אני מתנצל, ואני בעזר השם יבוא. אהב הגיע שבוע שעבר לפעילות של הזולה... לצעירים, לזוגות הצעירים. למה, אתה מילה מה אני בעלי שמחה? אבל חיזק אותה מאוד, אהב. אז נחזור לסיפור של ליפתה. כן. לפני חודש נפטר יהודי, קוראים לו יצחק אלידאו. אוקיי. אבל אני שמעתי ממנו את הסיפור. איך הוא היה אז בלחי, איך הם שחררו את קטמון, הם שחררו שכונות בירושלים, ואיך הם שחררו את ליפתה. ליפתה זה היה כפר שהרב אליהו היה אומר להם, רעים מצורעים. הם ישבו על הדרך תל אביב, ליפו, זה קראו אז, וכל מי שיוצא מירושלים לכיוון יפו, הוא לבד. חוטף. במזל טוב, נשארים לו החיים. במזל לא טוב, גם זה הלך לו. שודדים את כספו, מכים, רעים מצורעים. סכנה הייתה לעבור. כמו סומליה. כן, כמו סומליה. ו... כל הגיבורים האלה, הוא אומר, סיפר לי ילידר, עליו השלום. הוא אומר, באנו שם, יום אחד, עם פח של זיתים כזה גדול, מלא חומר נפץ, שם אותו ליד איזה בית, פתיל, חוט. זה, אצל או הלכי? ילידר, לא יודע, אצל או הלכי. אוקיי. יהודים. ופוצצו את הפח הזה, הפח נשבר. ואנחנו נמלטו. והם נמלטו. ואומר, כל ליפתה התרוקנה. עכשיו, אותו סיפור, רבה, ואני אספר לך, אני סיפרתי אותו פעם לשייחים הערבים מהגליל. אמרתי, תגיד, מי עשה את זה? זה היה כף ניסן תשח. 10 ימים לפני שערבי הצפת ברוכים, היה להם הקדמה. הפלמחניקים עשו חשבון עם אין זיתון. אין זיתון זה ליד רבי דבר אליי. ורצו שהתושבי בריה הערבית לא יפריעו להם, שמו 8 חיילים בין אין זיתים לבין בריה. 8 חיילים שיצרו את כל בריה. זה מה היה, לא היה יותר. ואתה יודע, אז הם היו חדשים מהחיילים, אני לא כל כך היו מתורגלים, חשבו שיגמרו עם אין זיתים עד הבוקר, הגיע עלות השחר, הנץ, לא סיימו את העבודה. והערבים מהמצודה בצפת התחילו לירות על 8 חיילים שהיו בין אין זיתים לבין בריה. אר חשוף, אין לך איפה להתגונן. מה עשו? אמרו, בוא נכבוש בית אחד בבריה, וכאן יהיה למקום להסתתר. יהודים, 8 יהודים בתוך בית אחד בבריה. לא יודע מאיפה האומץ בכלל, מאיפה הרעיון. 8 חיילים מסתערים על בריה, כובשים בית אחד, וכדי להנצל, תושבי אותו בית, יוצאים מהבית בצעקות אימה, יהוד, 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 ורצים ברחבי הביריה, מקצה לקצה, יהוד, יהוד, יהוד. וכולם ברוכים. כל תושבי ביריה ברחו,
לקיים מה שנאמר, ורדפו מכם שמונה. מאה מכם רבעה ירדפו. כתוב בפסוק חמישה, פה היה שמונה. קשיה. אבל זה לא היה מאה, יותר ממאה. זה מסתדר. חמישה מאה, שמונה כמה מאות. כן. כך היה. כך היה, היה, אחי, היה. היה, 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 היה בדורנו. זה ממש גאולה שניסן בלי דורנו, רב. ממש. גם גאולת העם וגם גאולת הארץ. בטח, האומץ. מאיפה האומץ? אנשים יצאו מאושוויץ. שלוש שנים קודם. אבל אני שואל את עצמי, לא באים תושבי סוריה, או תושבי עיראק, ויושבים ועושים לעצמם תוכנית אקטואליה ערבית, ואומרו לעצמם, אתם זוכרים ב-1948, איך העפנו מפה את כל היהודים? את כל הרכוש שלהם קיבלנו, את הבתים שלהם קיבלנו, את העסקים שלהם קיבלנו, את כל הנכסים, את כל השדות, כל מה שהיה להם. איפה האלוהים שלהם? איפה האלוהים שלהם ברחו? ואנחנו אומרים את זה על מדינה אחת, הרב. הם אומרים את זה על 20 וכמה מדינות מהם הגענו? מהם הגענו? לא אומרים הנאצים מחשימם את זה שהצלחנו לקחת את כל הרכוש היהודי מכל בתי הכנסת, את כל הכסף והזהב. חילול השם עצום. חילול השם עצום. אבל הקידוש השם... יכול להיות שאנחנו שמחים פה עם זה שברוך השם קיבלנו את ארץ ישראל. אבל לצערנו יש עשרות מדינות שבהם הם מסתכלים על קריסטלנחט, ליל הבדולח, ועל זה שכל היהודים קמו ועזבו. אל תחשוש. למה אל תחשוש? כי כל הבלון הנפוח הזה של הנאציזם התפוצץ. והמחיר שהם שילמו, גרמנים וכל עוזריהם, הוא איום ונורא. אמנם לא הטילו אטום על אמבורג ועל מינכן ועל וינה, אבל... זה מה קורה ברחובות פריז היום. כן. לא הטילו עליהם שם בפצצות אטום, אבל מה שהם חטפו, גם האמריקאים וגם הרוסים, השם ירחם. אני לא רוצה לדבר על כך שלא נעים לומר, מה... לא נעים לספר מה שקרה שם אחרי שכבשו. מה הם עשו לכל האנשים בגרמניה. סיפור מזעזע, כן? אבל לפני כן הם ריסקו אותם. ריסקו, זה ביאור חמץ. זה, אתה יודע שכתוב... אירופה במצב נורא היום. אגב, שתדע, הזוהר כותב, ועל פי הזוהר הזה כותב הבן ישחי תפילה, וגם כתוב בספרים אחרים, שבזמן ביאור חמץ, אדם צריך להתפלל, להעביר חיה רעה מן הארץ, בטוח הטומאה האוויר, ולמכור את יקרתון. זאת אומרת, בשעת ביאור חמץ... כן, עולם מלכות שדי. בדיוק. כי בליל הסדר, כידוע לך, למחרת תלו את המן, וסדום, כידוע לך, גם הייתה בליל הסדר, בפסח, בניסן. זאת אומרת, זה לא רק חודש גאולתם של ישראל, זה גם חודש כילוי הרשעה. מלכות הרשעה. ההפוך של תשעה באב, הרב. בדיוק. אני רוצה לספר לך שאני סיפרתי פעם לשייחים הערבים את הסיפור הזה של בירה וצפת. נו. שאלתי אותם, תגידו, מי עשה? כמה שייכים? עשרות, 50. שאלתי אותם, מי עשה את זה? אנחנו, מה, אנחנו מלאכים? הרימו יד, אמרו, מן אללה, משמיים. אמרתי להם, אם זה מן אללה, מה נראה לכם, שהוא נרדם? שיעשה חצי עבודה? מי שיביא לפה חצי מעם ישראל, יביא את החצי השני. ומי שניצח אתכם בכל המלחמות בעבר, ינצח אתכם בכל המלחמות בעתיד. אבל אנחנו נותנים להם כוח. הרב, הם רואים את המריבות בתוך עם ישראל ומקבלים כוח הרב. מצילו כבר את הנושא הזה, לא? בסדר, אבל צריך להזכיר שאנחנו אוהבים את כל עם ישראל. נכון. כל יהודי ויהודי. נכון. נכון. עם זאת, לא מתקפלים. לא דיברתי על להתקפל, לא להתקפל. אני חושב שאנחנו צריכים, כעם ישראל, לקום כל בוקר, ולהגיד, הרי אני אוהב כל יהודי. אתה יודע, אחי, אני כל בוקר פותח... מתעורר את... ואומר, אני אוהב כל יהודי. אני קורא את... אני מדבר על אנשים פשוטים כמו אבי ברמן, הרב. אז אני אומר לך, ואני אומר את זה ביתר כוונה.
וגם ברכת שים שלום, אני אומר אותה, הם כל הכוונה שיש. וברכת כהנים, אתה לא מבין, הרי זה היום, אנחנו יום ראשון שלי ברכת כהנים, א' ניסן, נכון? עם כל הכוונה, על כל אחד ואחד מהטייסים, מחברי הכנסת של האופוזיציה. אני מכוון עליהם ממש בשמות שלהם. ממש. וגם בקדיש, עושה שלום עם רומיו, עושה שלום עלינו, וכל עמו ישראל, ואמרו אמן. למי אתה אומר, ואמרו אמן? ב-18, שאתה אומר, ואמרו אמן, למי אתה אומר? אתה אומר את זה בלחש, הרי, לא? אני שאלת מי שכל עם ישראל. הם לא שומעים אותך. זה מלאכים. אולי. אז מי? כן, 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 לא, אמרת הרעיון טוב. אז אולי צריך להגיד את זה בכל. כן. אתה רוצה לשמוע על עוד נס שקרה לנו בחודש ניסן? אני... א', כן. יש רשימה פה מטורפת, הרב. אבל אני רוצה לספר לך, נס שאני הייתי נוכח. וגם אתה היית נוכח. שהוא באמת, זה נס כואב, אבל זה הנס הכי פלאי שראינו בעיניים, שאנשים לא מבינים כמה שהוא פלא. אבל מי שחי באותה ימים זוכר אותו. אתה זוכר את הסכמי אוסלו? צערי. נצערך. שמעון פרס, נביא כן? החלומות הוורודים האלה שנתנו לנו. סיפר שיהיה מזרח תיכון חדש. כן, סינגפור. ובעקבותיהם נתנו נשק למחבלים, והביאו לפה לארץ מחבלים, מטוניס, נכון? את ערפאת הביאו. ערפאת. נתנו להם הכרה בינלאומית, נתנו להם פרס נובל, פימפימות, נתנו לו שטחים, אמרו לו, עכשיו יהיה מזרח תיכון, עכשיו יהיה שלום עולמי מפה ועד שם. התחילו להתפוצץ אוטובוסים. אני זוכר כמו היום, אך כל יום, רבין אומר, קורבנות השלום. קורבנות השלום, לא ניתן לקיצונים משני הצדדים, להכתיב לנו את סדר היום. אוטובוס מתפוצץ, דקלום. יורים על שכונת גילו בירושלים מבית ג'אלה, צהל לא משתק את מקורות הירי. יורה לשטחים פתוחים. למה? לא רוצים לפגוע בשלום. זה נשמע הזיה. זה לא היה שבוע בלי אוטובוס מתפוצץ. כן, בדוד אפילו נרצחה באחד הפיגועים האלה. משהו מטורף. משהו מטורף. תעשו משהו. לא. קשור לצהל את הידיים. ממש. ודן חלוץ, אז היה רמטכ"ל נדמה לי. לא, הוא היה בהתנתקות. נו, אז מי היה רמטכ"ל? כן, כן, זה הוא היה. לא יודע מי היה, מה נפשם משנה. נדוק. אומר, אנחנו עושים כל מה שביכולתנו. ויורים על ירושלים, ויורים על רכבים ביהודה ושומרון, ואנשים נרצחים, ואלמנות ויתומים, ואנחנו לא... שאול מופז. משהו מופז. עשינו כל מה שביכולתנו. ואז מגיע חבר של שנינו, רב אלישע וישליצקי, ידע ושלום. הוא בא אליי, אומר לי, אני זוכר בערב פסח, בשנת תפשין סמך גימנה כמדומני. הוא בא אליי, אומר לי, חייבים לעשות תפילה. אבא שלך תמיד עושה תפילות, בוא נעשה תפילה. אני אומר לו, אחי, ערב פסח, מי יבוא? אומר, מוכרחי, פיקוח נפש, אין מה לעשות. אני הייתי גר בצפת, אמרתי לו, מה אתה רוצה שאני אעשה לך? אמרתי, דבר עם הרב. דיברתי עם אבא עליו שלום. אולי שמעת את הסיפור הזה, אבל זה שווה לשמוע אותו עוד פעם. כמו ליל הסדר, כל שנה חוזרים, נכון? באמת, חשוב. אז בקיצור, אני אומר אותו, ודיברתי עם הרב. אבא אמר לי, ודאי, חייבים. עשו בענייני עמת תפילה, עם אבא, אני לא הייתי. סיפר לי הרב אלישע, נגמרה התפילה, היה מלא אנשים, הגיעו למרות זה. למרות שערת פסח. כן. למחרת בבוקר הוא קם בנץ, הולך להתפלל עם הרב, באחד יעקב. הרב ראה אותו, קורא לו, אומר לו, התפילה התקבלה. אתה תראה מהר מאוד מהפך. תראה מהר מאוד. זה היה בערב פסח. זה היה בערב פסח. הוא סיפר לי, אמר לי, ליל הסדר, אמרת, אני לא יכול להיות בבית, נסעתי לפסגות. פסגות הייתה מקום, יישוב, שחטף אש מרמה לכל הזמן, וצהל עשה כל מה שביכולתו. הייתי שם, יריות וזה. ואותה לילה היה אסון גדול, מלון פארק. נורא, בליל הסדר. ליל הסדר. לכאורה היו צריכים להגיד, קורבנות שלום, לא ניתן לקיצוניים לנהל אותנו, נחזור כמו שאמרו, עשרות פעמים אחרים.
אבל ליל הסדר זה לילה שהקדוש ברוך הוא גואל את ישראל. ובאותו לילה, הקדוש ברוך הוא אמר די. אמר די. אפשר... ועשה לנו גאולת הדעת. כך אומר האריזה, ליל הסדר זה גאולת הדעת. הדעה של כל האנשים שהיו במזרח תיכון חדש, בדמיונות של מזרח תיכון חדש, התעוררו. ובאותו ליל סדר הם מקבלים החלטה. ליל הסדר, אתה יושב, והם יושבים ועושים גאולה. אומרים, לא, מספיק. די. נזרוק את הדעות הטיפשיות, ההזויות, ניקח דעות... גאולה. גאולה. באותו לילה מקבלים להחלטה. אנחנו יוצאים במבצע... חומת מגן. חומת מגן, מנקים את כל ה... את כל לפני 21 שנה. בדיוק. מנקים את כל, את כל, את כל ידע ושמרון מנשק, כמה שמספיקו. מכסים את ערפת לכלא שנקרא מוקטה, לא נותנים לו לצאת. מחסלים את כל המחבלים שצריך לחסל. זה היה ליל הסדר, אחי. ליל הסדר. פסח. מאז הפסיקו אוטובוסים להתפוצץ. זה אני ואתה ראינו. זה לא שהם לא מנסים. הם... אני ואתה ראינו את זה. ממש. ראינו את זה. אז לכן גם השנה, רב אבי, אתה תראה ניסים, חבל לך על הזמן. הייתי יחידה כותב. הניסנים נראו בארץ. הניסנים. ואת הזמיר הגיע. וכל התור נשמע בארצנו. החידה תמיד היה ככה, משחק עם המילים. הניסנים נראו... ולכן הוא אומר, מצווה לדבר על הגאולה. בחודש ניסן. הגאולה העתידית, אמר, נכון? הוא כותב, מצווה לדבר על הגאולה, הוא חי הרי בירושלים, חברון, צבר, לפני 200, לפני 300 שנה. תקופת אור החיים הקדוש. מדהים. מה זה מחייב אותנו, הרב? להיות באור, להיות באמונה, להיות בביטחון. לא להיבהל מכל אלה שעושים לך שחור על הנשמה. כמו פרעה למשל. פרעה אומר, לא, לא את הנחל לצאת, ואתם תשארו פה, תמשיכו לעבוד עוד 5,000 שנה. אני פה אומר לך, אני יש לי פירמידה, תראו אותי, תראו את הזה שלי, תשכח מזה, משה, יאללה, לך הביתה. והגרש אותה מעט פני פרעה. זה קורה בניסן. תכבד העבודה לאנשים, זה בניסן. מה רב אומר, שעוד חודש מעכשיו אנחנו במקום אחר? ברור. מה זה עוד חודש? כל רגע שקורה, אנחנו במקום אחר. רק תראה כמה דברים נפלאים קורים בחודשיים האחרונים. אנשים אומרים, בשביל זה בחרנו לממשלה, כמה דברים טובים קורים. סיפור אחד קטן, שקרה בחודש ניסן, שנה שעברה. אספר לך? שקרה חודש ניסן? כן. אוקיי. אספר לך. התקשרה אליי, הייתי אז במילאנו. התקשרה אליי עידית סילמן. אז הייתה אז יושבת ראש הקואליציה. נכון. של בנט לפיד. נכון. היא אומרת לי, הרב, אני לא מסוגלת לסבול את כך שמזלזלים בחמץ בפסח. מאפשרים להכניס חמץ לבתי חולים. אנשים יהודיות, לאורך כל הדורות, היו הכי רגישות לחמץ. יותר מהבנים שלהם. נכון. נכון? אבל אמר, לא נורא, אבק זה לא חמץ. אם ראיתי חביבי, צצי החוץ במטבח, תשאיר לי לטפל בעניינים, נכון? בדיוק. אנחנו, יש להם הלכות מהדרין מן המהדרין. זה אנשים לכל אורך הדורות. הם צריכות, הם ידועות שהם מכירות על הגאולה. נכון? ככה היה במצרים. אז גם בדורנו. קשרת אליי עידית סילמן, בתוקף אחריותה ההיסטורית על הגאולה, אומרת, אני לא יכולה לסבול שמכניסים חמץ לבתי חולים. מה זה הדבר הזה? מה אני אעשה? אומרת לה, תתפטרי מהממשלה. אומרת, אני מתפטרת. לוחצים עליי, זה... לא אכפת ללחצים עליהם.
ולמוחרת הבוקר התפטרה. ונפלה ממשלת מנסור אבאס וחבריו, וקמה ממשלה יהודית. זה מתי קרה? זה קרה בזכות שמירת פסח. פסח. זכות נשים צדקניות נגלו ישראל למצרים, וגם נגלים בדור הזה. אז בעצם הרב אומר שצריך פשוט לפתוח את העיניים? זה נשמע כמו... לא. זה שאלה או סימן שאלה או סימן קריאה? סימן קריאה. סימן קריאה, בטח. אדוני, ספר הנבואה שלך כבר לא מעודכן. ספר הנבואה של הרב. שלנו. שלנו. נו, אז מה עושים? תעדכן אותו. אנחנו עובדים על זה באנגלית, אחרי זה נעביר את זה לעברית. כל דבר שם, ברוך השם. נתונים, זה לא סתם, טוב, נכתוב סיפורים. אתה רוצה לשמוע עוד נתון שישמח אותך קצת? בטח. אבל ממש תשמח. אני רק רוצה גם להציע לכל המאזינים לרשום אותו. אוקיי. בסדר? בטח. לפני שנתיים, היה דוח בינלאומי על מדד השמחה העולמי. היינו מקום 11, נכון? 12? לפני שנתיים. אוקיי. לפני שנה עלינו במקום 9. אוקיי. השנה, תנחש. איזה מקום עלינו? מקום 4. נכון. שחרור אורך הקודש, אחי. עם ישראל צומח ברמת השמחה. אבל תן לי לנחש. כן. המדינות הסקנדינביות הן ראשונות. נכון. איפה ששיעור ההתאבדות הכי גבוה, נכון? אבל זה לא רק זה. במקום 4 זה מסך השן. למה מסך השן? כי אם תסתכל, המדינות הכי עצבניות בעולם זה הערביות. הכי עצבניות? כן. הייתי אומר המרוקאים, אבל לא רוצה שיגידו לי שאני... גם הם, כל הערבים הם הכי עצבנים. אז יש מדד לזה הרב? כן, בטח. יש מדד עולמי. כשאתה אומר ישראל מקום 4, יש מישהו שמקום 100. יש מקום 150. שכנינו העיקרים. כן, הם לא נמצאים במקום 4. הם נמצאים... אולי 400. בטח. יש לך 192 מדינות, אין לך מקום 400. אם היה. אם היה. הכי עצבני. יש לך בישראל... כמה, למעלה מ10% ערבים, נכון? 20% ערבים. 19. אוקיי. גיא בחור אומר, זה הולך ופוחת. פוחת והולך. דוקטור גיא בחור, אני שמח אליו. קיצור, הם, שעושים שקלול... אגב, אני אוהב מאוד את האתר שלו. הג'י פלנט? בטח. קיצור, אתה מסתכל שם, אתה אומר, רגע, אנחנו מקום 4 בגללם. אם אתה לוקח רק את היהודים בישראל... אז זה לא מקום ראשון. ראשון פלוס. מאיפה הרב מביא את הנתון הזה? מה? אולי הרבים הכי שמחים במדינת ישראל. אחי, זה מדדים... הרי התנאים שיש להם פה במדינת ישראל, אין להם באף מדינה אחרת. אבל עדיין, הם בני קדר. בני קדר הם קודרים, כך אומר הזוהר. קדרי אפיות אדירה. תמיד כולם אשמים... תמיד יש רציחות במגזר הערבי, אנחנו אשמים. יש מכות במגזר הערבי, נכון, לא לקחנו את הנשקים הרב. יש מכות במגזר הערבי, אנחנו אשמים. יש דריסות במגזר הערבי, אנחנו אשמים. יש בנייה בלתי חוקית במגזר הערבי, אנחנו אשמים. תמיד. ואני בעינינו כחגבים, אנחנו אשמים. כן. אתה רואה את הפשע במגזר הערבי, בנגב, בגליל, את הפרוטקשן, בצפת, שרפו... 19 אוטובוסים. אנשי טובת זנגריה, שרפו 19 אוטובוסים של מי? של חברה ערבית. כן, כי הם לא זוכו במכרז. כן. אתה מבין, אם זה מה שמתרחש בצפת שהם ערבים ביניהם, מה מתרחש בטובת זנגריה בעצמה? שרפו שם עכשיו בית ספר. למה המורה אמרה לילד להביא שיעורי בית, והענישה אותו, אז אבא שרף את בית ספר. אני מנחש, לא שאני יודע בוודאות. יש גם את הבחור היהודי ששרף את הרכב של המנהל בבית שאן הרב. כן, נכון. אבל בטובא זנגריה זה קורה כל יום.
אז אנחנו צריכים ללמוד ממעשים טובים, לא ממעשים רעים הרב. נכון. אחי כן עם האדם רע, מחבר רע, משכן רע. בטח, שלא לא, לא, לא התקיים בנו, והתערבו בגויים ולמדו ממעשיהם. לכן התורה אומרת. לכן עוד מהתורה. לכן אומרת התורה, את תתחתן איתם, את תגור לידם. שלא תלמד מהמעשים הרעים שלהם. אני אגיד לך, אתה, רב אבי, יש לך את הזולה, נכון? יש להם ישראל את הזולה. נכון. והקדוש ברוך הוא שם אותך אחרי עליה. ואתה יודע כמה בנות יהודיות נפלות לסמים ולזנות, בגלל שהן נמצאות בקשר עם הרעים האלה. שתמול שוחחתי עם חצרוני על הנקודה הזאת, מה שקורה בתל אביב הרב, השם ירחם. אבל זה גם גברים יהודים שמביאים את הבנות לשם. נכון. זה לא רק ערבים. נכון. לא רק ערבים, לא פשוט. וכל מקרה כזה, כמות העבודה, אחרי זה לתקן, ואחרי זה... עדיין. זה... נו, אז יאללה, רב, שיהיה נס בניסן, שנצליח להוציא את כל הבנות מכל התומה. את כל הבנים שירגישו הכי שמחה בעולם. אז אני רוצה להגיע לכל מי ששומע אותנו. אנחנו, יש לנו בקשה אישית. רב אבי מבקש, ואני מצטרף אליו. כשאתם עושים ביאור חמץ, כל אישה, את לוקחת את המטלית, את מנקה את החמץ, תגידי, כן, יעבדו כל אויביך השם. אתה הבא, כשאתה שורף את החמץ, תגידי, יהי רצון, שהרשעה כולה כישן תכלה. אמן. על כל פעם, את שותפת את המקרר, תגידי, ושבטתי חיה רעה מן הארץ. את מנקה את הסלון, ואת רוח התאומה האוויר מן הארץ. הילד שגומר את הביסלי? אין שגומר את הביסלי? לא, זה לא. זה לילדים לא נורא מכאן. אבל שאת, נגיד, שותפת את החדר ילדים, את אומרת, והלילים קוראות יקרתון. על כל חדר יש לך פסוק. נכון? כן. יאללה. נתן משהו אופרטיבי, אהב. אופרטיבי לגמרי. וצריך להתפעש שיהיה לאנשים כמה שיותר חדרים בבית. כמה חדרים וכמה פסוקים. זאת השם. אז הרב, איזה עוד ניסים קרו בניסן? אתה יודע, כתוב שהגאולה היא תמיד בחודש, שמור את חודש האביב, נכון? הקדוש ברוך הוא אומר, אתם יוצאים ממצרים, אני רוצה שיהיה לכם כיף, לא בגשם, נכון? למה? כי הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. נכון. יוצא אותנו בגשם. נכון. לא בקיץ, שחם, שלא יהיה לנו חם. נכון? כן. אוהב אותנו. נגיד גירוש ספרד היה באמצע הקיץ. נכון. אנחנו מדברים פה על... זהו. אז יש פה חסדים גדולים. לא רק בתחום הזה של המזג אוויר. גם הכלכלה הישראלית היא צומחת. אני לא זוכרת את נתונים, אתה אולי... 56,000 זה לנפש. דולר לנפש בתמ"ג. התוצר לנפש בישראל הגיע היום ל-56,000 דולר. לנתוני הקרן המטבע העולמי הבינלאומית. ואתה זוכר כמה זה היה בשנת תש"ס? לפני 23 שנה? אתה לא זוכר? לא. פחות מ-20. 23, נכון? לא, פחות מ-20. פחות מ-20? כן. לפני 20 שנה. כן. זאת אומרת, מי קום המדינה בתשח עד תשס, 52 שנה, צמחנו מ-5,000... ל-20,000. פחות, 19,000. אוקיי. כמה זה יוצא בממוצע? 14,000 דולר ל-52 שנה, משהו כמו 300 דולר. 300 דולר שנה. 250, כן? ומאז ועד היום, במשך 23 שנה, צמחנו ב... נגיד, 34 אלף דולר. זאת אומרת, ב-23 שנה, 1,500 דולר בשנה, בערך. אתה מבין את זה? במקום 250 אלף דולר לשנה, אתה צומח ב-1,500 דולר לשנה. זאת אומרת, כדי שאנחנו מאיר לך פנים. זה הכל מאנשי הייטק, שמביאים עוברי כסף למדינת ישראל. אולי עם הצרות שהקדוש ברוך הוא שם לנו בקרקעית הארץ... גז, בדק. אולי דווקא מזה שהערבים תוקפים אותנו, אנחנו מצליחים לפתח נשק שאנחנו מוכרים לכל העולם במיליארדים. אני רוצה לומר לך שלא כל האנשי הייטק הם שמאלנים. יש לי בן,
יש הייטק. יש לי גיסים, יש לי אחי, אני מכיר הרבה אנשי הייטק. כולם שמאלנים? א', אני חייב להגיד שלא כל, לא כל המפגינים הם לא אנרכיסטים ולא שמאלנים, יש גם אנשי מרכז שמפגינים. כן. בסדר? לא, אני לא... כן. אני דווקא סולד מהתיוג הזה של אנרכיסטים. בוודאי. בסדר? הרב מסכים איתי, נכון? בוודאי. חוץ מהמארגנים. יכול להיות שהמארגנים. כן. אני רוצה לומר לך שהוא אמר לי, הבן שלי, שהיה יום שעשו הפגנת הייטקיסטים, ודדתם, שאלתי אותו, תגיד לי, כמה מהמקום שאתה עובד בו, הלכו להפגין? אמר לי, שניים. כולם נשארו לעבודה. לא מעניין אותם. טוב. נחכה למספרים הסופיים של כמה אנשים הגיעו לבני ברק היום. עברה את הסרטון הבוקר של החבר'ה שיצאו לרקוד. של עשרות תלמידי ישיבה בריקודים אחרי הנץ. בברכת האילנות ליד ביתו של הרב, של חבר הכנסת דרי. או. עברה את זה? לא. זה נראה. או, זה נראה טוב. כן. לא, זה אנשים ש... או, איזה יופי. שים ליד המיקרופון, שכל עם ישראל ישמע. שים ליד המיקרופון, כמו שאתה אמרת. הם לא רואים כמה עשרות, אולי מאות אנשים יש פה, שמחזקים את חבר הכנסת אריה דרי. האמת, אני שמעתי אותו לא מזמן. נו. שאלו אותו, אתה לא בעצבות, צעקו אותך מהממשלה? מעצבות? עצבות? מה עצבות? ברוך השם, יש ממשלה אמונית, ברוך השם עוברים חוקים, אומר ברוך השם שלי 11 חברי כנסת, מה? בעל מה עצבות? אני בחוץ, מפני, אל תדאג, אמר לי, גם בחוץ אני יודע לעבוד. על מה עצבות? מה זה, נהניתי לשמוע את זה? לראות את האור. יפה. נמשיך את זה, אבל גם בבני ברק. ראינו כמעט כל מיני דברים כל במשך היום, שאורך השם, מראים אהבת ישראל. בעזרת השם, בעזרת השם. כבוד הרב, אנחנו חוזרים להגדה וחוזרים ליציאת מצרים, וחוזרים לניסים שלנו בחודש ניסן, ואני ראיתי פה אחד מהנתונים, זה שאת ה... מה זה הניסים של קבלת תשתיות בריטיות בקום המדינה. עברה את זה? לא, תסביר לי. שתשתיות בריטיות בקום המדינה העבירו בחודש ניסן לעם היהודי. לא. מה שהם העבירו, לא העבירו מספיק, אבל העבירו. כן, ברוך השם, קיצור, אני אסתכל פה על נתונים ששלחו לנו על דלת בייר, חתמו מנהיגי הערבים על הסכם קנייה, רוב תושבי העיר נמלטו דרך היד, דרך הנמל, והפליגו בעיקר לבירות ועזה. כמו שהרב אמר, בכף א' מניסן נמלט מפקד צבא הצלה בעיר יפו, רוב מוחלט של הערבים פה, אתה יודע כמו שהרב אמר, אבל ממש אני מסתכל פה על נתונים הרב, זה ממש יום, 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 בתזיין בניסן, מה זה תזיין ניסן? זה יום ראשון של חול מועד פסח. יחידות האצ"ל שכללו כ-600 לוחמים יצאו להתקפה על יפו הערבית, עם הצלחות גדולות, בטט בניסן השתלטו על מלון טייביריאס בטבריה. שכחנו להזכיר את זה, מה זה? כל הערבי טבריה ברוכו. לא שכחנו, עוד לא הגענו לסוף התוכנית הרב. לא, כשהזכרנו קודם כל המקומות, אמרת הצפת, אקו, פה. יש פה את הפוסטר. אל תושבי טבריה, התושבים הערבים עזבו את העיר, טבריה עברה כולה לידינו. אינני מכריז על משטר עברי עצמאי בעיר, וזאת הודעתי הראשונה לתושבים. טוב, זה כבר קטן מדי, אני לא מצליח לקרוא. אבל חתום על ידי מפקד ההגנה בטבריה. אתה יודע שסיפור מאוד מעניין. זה מדהים. אתה פשוט רואה ניסן, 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 ניסן. לא פלא שיום העצמאות הגיע מיד אחרי ניסן. ברור. אתה יודע, בסיפור של חיפה, ראש העיר היהודי עבר עם רכב, עם רמקולים, ברחבי חיפה, להמון לרבים, אל תעזבו בבקשה. נו, משה דיין לא עשה אותו דבר? כן. נו, ומה, זה עזר? לא. עזר קצת. קצת. טוב, הרב. כן. דברים מעשיים לליל הסדר. הרב אמר לכם איך מנקים את הבית ואיזה פסוקים להגיד, עכשיו מה עושים בליל הסדר? שמחים,
רואים גאולה בעיניים, איך אמרת, פותחים את העיניים לראות את הגאולה שהשם עושה בדורנו, לא מתחשבים בכל החושך הנעל והרפל שמסביב, אל תקרא ערוץ 13, לא ערוץ 12, שעושים לך חושך הנעל והרפל, גם לא ערוץ 11, רק ערוצים שמראים לך את האור. כמו גלי ישראל. כמו גלי ישראל. אני גם לפעמים שומע לפעמים מילים פה ושם, אני מרגיש איך חולשה. ממש. חושך נופל עליך. אתה מרגיש שאתה לא יכול לקום מהמיטה בכלל. אולי נאגר לגרמניה, מי יודע? אני רואה שפרב אפילו לא מצליח להגיד את המילים האלה בלי חיוך. לא, אתה חוטף דיכאון. גם ארנו, אף אחד לא, תדע, ראיתי, כשהוא כתב לי הבוקר, באיזה יחידה, מאה אמרו, אנחנו לא נתגייס, לא נבוא למילואים. כתבו להם 250, אנחנו כן נבוא. כן. כתבו, גם היה חתימה של הפסיכולוגים ועובדים סוציאליים. ראיתי גם על יחידה, שנייה אני מחפש. מה הוא שלח לי פה? על ש8% הנה, הלל ביטון רוזן כותב, בדקתי את עניין הירידה באחוזי ההתייצבות למילואים בחטיבה 551, בעקבות הדיווחים השנים. אלה המספרים האמיתיים. בגדוד אחד יש ירידה של 8% השנה, אבל בשני הגדודים הנוספים ישנה עלייה של 10% ו-15% בהתאמה. זאת ועוד, בכלל החטיבה יש ממוצע עלייה של 6% בשנת המילואים הנוכחית. קיצור הרב, ברוך השם, עם ישראל בריא, עם ישראל אוהב אחד את השני. כן, ברוך השם. כבוד הרב. כן. דקה לסיום. זוכר את הסיפור של גשר עד הלום? כן. שהצבא המצרי מגיע... עד הלום. עד הלום, זה עד הגדר בערך, כן? עד הלום? איפה זה עד הלום? לא ליד אשקלון. כן, באזור, שם, בדרום. בין אשקלון לגדרה. יש שם גשר, שמגיע חיל משלוח מצרי, טנקים, ואין לנו שום כוח, אין לישראל שום כלי נונטט נגד טנקים. מגיעים עד לשם, חצי שעה מתל אביב, אולי שעה, שם ירחם מה היו עושים טנקים בתל אביב. בטח. והקדוש ברוך הוא הפיל עליהם ממטה בפחד. ניסן תשח. חזרו למצרים כלעומת שבאו. בניסן יגלו, ובניסן עתידין יגל הרב. וזה אומר לך, אני אומר, אני כל פעם שאני עובר שם, אני עוצר. לכל פחות אומר את הילדים שלי, אתם רואים פה את המקום הזה? פה נעשה נס לאבותינו במקום הזה. ככה הלכה אומרת, נכון? כן. צריך לומר. כל מי שעובר שם. בשם מלכות לא? אני הייתי צריך לומר אפילו הלל עם שם מלכות, אני חושב. לא יודע, זה אי אפשר לא... איך אפשר לא להודות את הקדוש ברוך הוא? אני לא אומר עם שם מלכות, אבל לפחות אני מספר את הסיפור. אבל התחושה שלי, צריך לעצור את התנועה, זאת אומרת, הלל כזה גדול, עם כלי נגינה. היום אנחנו יודעים איך לחצום תנועה. כן, מותר. אנחנו נגיד תודה ענקית למורנו ורבנו הרב שמואל אליהו רבר, יש לי צפת. תודה למיכאל אנקרמן. כאן אבי ביום מסיים איתכם את השידור, לערב שבת פרשת ויקרא, של אקטואליה יהודית, אבל לא לפני שנזכיר לכם, שבעזרת השם מחר, כמו כל יום שישי, אנחנו נמצאים פה בתוכנית חיים כהלכה עם מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו רבר, יש לי צפת. למי ששואל, גם בעזרת השם בערב פסח. אנחנו נהיה פה בתוכנית, בזכות האנשים הצדקניות שלנו, שנותנים לנו בעזרת השם לשדר בערב פסח, אבל נכון מיכאל, אתה תהיה פה איתנו? בעזרת השם. יאללה, אנחנו ניפגש מחר בשעה 12, כאן ברדיו גלי ישראל, תודה.